היי, אם הגעת לכאן, אני מניחה שאת חווה בגידה או שחווית בעבר. אני מאמינה שקשה לך ושאת לא מבינה למה זה קרה. את בטוח שואלת את עצמך, איך הוא יכול לעשות לי את זה? אולי את מרגישה שאת בתחרות עם מישהי אחרת, שהוא ויתר עלייך, שהוא משקיע את האנרגיות שלו בה, שיש אישה אחרת שהוא נמשך אליה, ופתאום את מבינה שאת לא בלעדית וזה מלחיץ בטירוף. זה מערער את הביטחון העצמי שלך, את תחושת הנשיות שלך, וזה פוגע וזה מעליב. את כועסת, רותחת, ובעיקר את לא מבינה ולא יודעת מה לעשות עם חומר הנפץ הזה. את לא ישנה טוב בלילה, מודאגת, זה מעסיק אותך 24/7, אפילו בחלומות, ואת שואלת את עצמך להעיף אותו ללף הזזלים, לספר לכולם שידעו שהוא בוגד, אולי ליצור קשר עם המאהבת שלו ולכסח אותה, אולי לשקם, להילחם על הזוגיות, האם יש לך סיכוי לזה? אז קודם כל חיבוק. איך אני יודעת מה עובר עלייך? נעים מאוד, אני צילה שינה, יועצת זוגית, אישית למגשרת, מומחית בענייני בגידות בזוגיות. ואני רוצה לתת לך במתנה, הדרכות וידאו של עזרה ראשונה קריטית, כמובן בחינם. כדי לקבל את ההדרכות, תקלידי מייל עדכני לטופס ותועברי מיידית לדף עם ההדרכות. אני מתכננת לשלוח עלייך סרטונים, מאמרים וכלים עם המון ערך כדי לתמוך בך בתהליך, כדי לעזור לך להתמודד עם הטראומה וכדי לנהל את המצב בצורה פי אלף יותר אפקטיבית. המיילים האיכותיים שאשלח לך יגיעו בטעות לספאם או לקידום המכירות. ההמלצה שלי שתבדקי מדי פעם שם ותקראי את המיילים, הם יעזרו לך. נתראה בעוד כמה שניות, אני לרשותך, ביי!